ממש, ותודה שחזרתם לעוד סרטון שלי בערוץ. מי שלא מכיר אותי, אני אנה אברמובסקי, אני קוסמטיקאית פארה-רפואית בעלת קליניקה בבנימינה, אני מעבירה הרצאות בתחום קוסמטיקה, והיום התכנסנו פה כדי לעשות סרטון הכל על אקנה. כן, אני יודעת שהרבה מכם, מי שצופה בי, נמצאים בגיל ההתבגרות, בגיל ה-20 וקצת, ויש בעצם איזה סרטון שהיה מפגש כבר הרבה מאוד זמן, של באמת לדבר רגע על אקנה, מה זה אקנה, מה החומרים המומלצים לטיפול, אז כל מה שבא לכם לשמוע על אקנה ואת הטיפים שלי, את החומר שאני משתמשת בהם בקליניקה, פשוט תמשיכו לצפות, אבל תביאו לכם כוס קפה כי זה הולך להיות ארוך. אז ככה, שנייה לפני שאנחנו מתחילים, אם אתם מכירים חברים שלכם שגם כן סובלים מאקנה והסרטון הזה יכול להיות רלוונטי להם, אז פשוט תפיצו אותו כדי שהם לא יפספסו את הסרטון החשוב הזה. מידע חשוב וידע שאתם תקבלו אותו בחינם ממני באהבה גדולה, כדי שבעצם להחזיר לכם את הביטחון העצמי, כי אני יודעת שמי שסובל מאקנה זה מאוד משפיע על הביטחון העצמי, לא רוצים לצאת מהבית ונורא מתביישים בפצעים, וגם כשכבר מתאפרים ומסתירים אותם אז עדיין יש את המרקם הלא נעים וזה גם כואב ומגרד, ואני מכירה את כל הדברים האלה. אז פשוט באמת תעזרו לחבר שלכם, תפיצו את הסרטון, מקסימום ייהנו מזה וילמדו עוד איזה דבר או שניים על טיפול באקנה. הדבר הראשון שאני רוצה להגיד לכם, בכלל מה זה אקנה? אקנה זה בעצם נוצר מצב כאשר הגוף שלנו בחוסר איזון הורמונלי, והוא מייצר אובר של סבום, שזה בעצם החלב הטבעי שהעור שלנו מפריש כל הזמן, לאורך כל החיים שלנו, פשוט הוא מפריש אותו באובר. באותו השלב גם העור שלנו עובר תהליך של התקרנות יתרה, ואז בעצם נוצרים יותר מדי תאים על העור שנסגרים. מה שקורה, העור נסגר, הסבום מנסה לצאת, שזה השומן, הוא נתקע, ואז מתפתח חיידק האקנה. כן, זה חידק פי אקנה, והוא בעצם מתפשט על הפנים ונמצאים ונהיה מוגלה ונהיה כואב ונהיה מעצבן ונהיה אדום. סיטואציה לא נעימה, אני יודעת, אני שומעת סיפורים שלכם ותאמינו לי שיש כלים לטפל בזה, ורק אותן הוא דבר, הוא אחת הדרכים לטפל בזה, אבל אני חושבת שבשביל להגיע לרק אותן באמת צריך לנסות כמה וכמה טיפולים לפני שהולכים לדבר הזה, כי יש לו גם משמעויות מאוד לא פשוטות על הגוף, תהליך מאוד לא פשוט לעבור אותו. או שנייה לפני שרגע קופצים לרעקותן, יש פה פתרונות קצת יותר ישימים וקלים ליישום, לשימוש. אז זה חידק האקנה. האקנה יכול להיות קומדוני, שזה בעצם רק מצבורים של שחורים על הפנים, קוראים לזה קומדונים, או בעצם של ציסטות ופצעים פעילים, שעם מוגלה, שזה הפיצה פייס שאנחנו בדרך כלל מכירים. זה יכול לקרות גם בגיל ה-10, זה יכול להיות גם לנשים בשנות ה-40, נשים אחרי לידות. אקנה מתפרץ מכל מיני סיבות של חוסר איזון הורמונלי, כלומר הגוף שלנו עובר כל מיני תהליכים של שינויים, והוא רגע צריך את הזמן שלו להתאזן, אז לפעמים יש פרציות של אקנה וזה בסדר, ויש לנו דרכים לטפל בזה, וזה מה שחשוב לזכור. אז דברים שמשפיעים על האקנה, אז קודם כל חשוב מאוד להקפיד על היגיינה בזמן שמטפלים באקנה, לשטוף כל הזמן ידיים, לשטוף את הפנים, לא לגעת בהם עם ידיים מלוכלכות, להחליף ציפיות פעם ביומיים, שמים צד אחד, הופכים לצד השני וביום השלישי פשוט מחליפים, לנגב פנים עם אגבות חד פעמיות. אני ממש מבקשת מהלקוחות שלי לקנות את המגבות נייר של ניקול או של סנו, לא משנה של מי, לטפוח על הפנים ולזרוק לפח כדי שלא יהיה בעצם הידבקות חוזרת. כמו שאמרנו, זה חיידק, זה מדבק. לנקות את המסכים של הטלפון שלנו באופן קבוע, ממש פעם ביומיים שלושה עם אלכוהול וטיפה ככה לנקות אותו. ועכשיו בואו נגיע גם לנושא של תזונה. כן, תזונה משפיעה לנו גם על הנושא של האקנה. ככל שנאכל מוצרי מזון שהם עשירים בשומנים, כמו למשל אוכל מטוגן, כמו למשל גבינה צהובה, כמו למשל סוכר, כמו למשל שוקולד, כל אלה בעצם מספקים אחלה מזון לחיידק האקנה, ואנחנו רוצים להפחית את זה, אז עדיף להפחית בכמויות של הסוכר, של השומן ושל האוכל המטוגן, ועדיף ואוכל התעשייתי המעובד, וללכת על מזונות שהם קצת יותר פשוטים, כמו למשל הרבה ירקות או הרבה סיבים תזונתיים, כמובן בשר, כמובן אין שום בעיה, פחמימות פעם ב, עדיף לקחת פחמימות שהן קצת יותר מלאות. ודבר נוסף, לשתות הרבה מאוד מים.
המים בעצם עוזרים לנו לגוף לנקות את עצמו, לנקות כל המערכות וככה עוזרים לנו לאזן את הגוף. שומנים שאני כן רוצה לאכול זה אבוקדו, אגוזים, שוב הכל במינון. והגענו לשלב החשוב, הטיפול במוצרים הקוסמטיים. קודם כל אני רוצה להגיד, כשמטפלים באקנה אני ממליצה מאוד ללכת לקוסמטיקאית שתלווה אתכם לאורך הטיפול, כי המוצרים החזקים נמצאים אצל הקוסמטיקאית. המוצרים שנמכרים בפארמים הם חומרים חביבים, נחמדים, אבל כמות המינון של החומר הפעיל בהם הוא מאוד נמוך. ולכן אני אומרת, אני ממליצה לגשת לקוסמטיקאית שתמכור את המוצרים האיכותיים הטובים ותתאים לכם את הטיפול המדויק שנכון לכם. בכלל היום מדברים על טיפולים שהם באמת שמתאימים ספציפית לכל לקוח, למצב העור שלו, לסגנון החיים שלו, ואני מאוד מאמינה בזה ומתחברת לזה, וזה מה שאני גם ככה מנסה לעשות אצלי בקליניקה, וללוות את הלקוחות שמטופלים אצלי גם ברמה השבועית או פעם בשבועיים בשיחת טלפון, בוואטסאפ, מה שלומך, מה שלום העור, מה המצב, ולפי זה גם לחדד הוראות במינונים בשימוש במוצרים. אז בואו נתחיל לדבר על מוצרים. אז אמרנו קודם כל היגיינה, אז אני מדברת פה על שני סוגי סבונים שאני עובדת איתם ללקוחות שלי, וזה תלוי במצב העור של הלקוחה. אם זה הסבון פנים של חברת ג'י-ג'י, Soap for Oily and Combination Skin, סבון שבעצם מבסט את הפרשת הסבום, מבסט את רמת ה-PH בעור ומאוד מרגיע ומחטא את העור, שאני מאוד אוהבת אותו, מצד שני הוא גם עדין יחסית. למצבים קצת יותר קיצוניים, אני ממליצה להשתמש בסבון אלפא אזלאי של חברת דוקטור קליין. סבון חומצות, יש גם לג'י-ג'י סבון חומצות, אבל איכשהו התחברתי לזה קצת יותר ובג'י-ג'י אני אוהבת את הקרם הזה, את הסבון הזה. שוב, כל הכוחה והצורך שלה. סבון נהדר, כן מייבש טיפה את האור בגלל שיש בו את החומצה האזלאית. בכלל, החומצה האזלאית זו מילת המפתח, זה הרכיב הפעיל שאנחנו מחפשים כדי לטפל באקנה. מה שהחומצה האזלאית עושה, מחטא לנו את האור, עוזרת לנו בהתחדשות האור וככה מטפלת לנו בחידק עוד קצת אותו. אז כן. סבון שאני מאוד אוהבת אותו, עובדת אותו המון באקנה פעיל קשה וכן, משתמשים בו גם בוקר וגם בערב, טיפה מייבש את הפנים אבל לא נורא, יש לנו קרם לחוץ כדי לאזן את הנושא. אז כן, סבונים בוקר וערב, לא מוותרת לכם. דבר שני שאני עובדת איתו זה בעצם קרם לחוץ. אנחנו לא רוצים לייבש אובר את הפנים, אם אנחנו נייבש אובר את הפנים אנחנו נגרום למצב הפוך, שבעצם האור יצטרך לפצות את עצמו עוד יותר, כי אם הוא יובש הוא יצטרך לייצר עוד יותר סבום. אנחנו לא רוצים את הסיטואציה הזאת, אז אנחנו כן משתמשים בקרם לחוט. יש לי את הקרם הטיפולי מטהר לאור שמן של דוקטור קליין, ויש לי את הקרם לחוט של ג'י-ג'י מחברת נוטרי פפטיד, שזה בעצם קרם לחוט מאזן לאור שמן, רגיל עד שמן. הוא מבסט את רמת החומציות בעור, הוא מבסט את רמת ההפרשה של הסבום, עושה עבודה נהדרת. זה דרך אגב קרם שאני באופן אישי משתמשת בו גם בקיץ. כל אלה שסובלות מאור פנים שומני בקיץ ומרגישות שניות שומניות תוך דקה וחצי, קרם נהדר, לא מזיעים איתו, לא מרגישים על הפנים, נספג מאוד מהר, מאוד מימי. ויש לי לקוחות שאפילו בנות 40 שסובלות מאור שומני ומשתמשות בו על בסיס קבוע. אז זה בכלל מוצר כוכב אצלי. זה מוצר שבאמת מתאים לכאלה שיש להם אקנה פעיל קשה, אז זה המוצר מבחינתי שמתאים להם. מוצרים נוספים, מוצרים ללילה, קרם לחוט, לא קרם לחוט, קרם לילה, על בסיס חומצה אזלאית, אחד של חברת ג'י-ג'י, הביופלזמה, אזלאי קרים 15% ריכוז, וזה האזינרם של דוקטור קליין, גם כן ריכוז יחסית גבוה, פחות מעניין אותי הריכוז, מעניין אותי החומרים שעוטפים את החומר הפעיל. אני יכולה לספר לכם על קרם שעבדתי איתו בעבר של חברה אחרת, שאני לא אגיד את שמה, שפשוט יש הוראות נורא מדויקות, של קחי חצי מנה ומביא אותו עם עוד חצי מנה, והלקוחה לא הקשיבה לי ולא עשתה לפי מה שביקשתי. וחזרה עם קביעות. אז הפסקתי לעבוד עם חומרים כאלה, למרות שהיו שם תוצאות נהדרות. אני הולכת על בטוח, אני רוצה לישון בשקט בלילה, אני רוצה שאתם תשימו את הקרם ותלכו לישון בשקט.
בלי פחד שיווצרו קביעות או קילופים באור. כן יכולים להיות קילופים עדינים עם המוצרים האלה, אבל באמת שאפשר לבסט את זה. בגלל זה אני תמיד בקשר מתמיד עם הלקוחות, ואני יודעת לשנות את המינון בין פעם ביומיים, כאילו אם לשים את הקרם פעם ביום, פעם ביומיים, פעם בשלושה. קרמים נהדרים, רואים תוצאות בצורה מהירה. שוב, בג'יג'י אני חושבת שזה מוצר שמתאים לאקנה קצת יותר עדין, ודוקטור קליין למצב הקצת יותר חמור. כאילו זה הפרדה שאני עושה ביניהם, אבל שוב, זה מאוד תלוי באיזה שלב של טיפול שאנחנו נמצאים, של מצב האור, וכמובן שגם האקנה יכול להשתנות על בסיס, או מאוד מושפע ממצב נפשי של המטופל או המטופלת. כשאתם נמצאים בלחץ מפרויקט גדול, מלחץ חברתי בנושא מסוים, מבחן מאוד גדול שצריך להגיש, ללמוד עליו, אז כן, כל זה משפיע בעצם על הפנים, אז יש לנו פה את התותחים הכבדים שאנחנו מטפלים בהם. בנוסף לכל אלה, יש בעצם מוצר נוסף שאני מאוד אוהבת, מייבש פצעים, יש בהמון חברות, זה קצת יותר יקר, אבל זה של חברת, אני אפילו לא זוכרת את השם שלהם, פורטקר, Clear and Balance Local Treatment Dryer, זה מייבש פצעים מקומיים. מה שעושים איתו זה פשוט שמים נקודה על הפצע עצמו נקודתית, אם יש מקבץ כמובן על הלחי של פצעים, אז שמים על כל האזור של הפצעים, והולכים עם זה לישון. הוא מחטא את האור, הוא מייבש את הפצע, הוא פשוט צופח את השומן החוצה, והוא עושה עבודה נהדרת, ממש. אני ממש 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 אוהבת את החומר הזה, ולוקחות חוזרות מעולפות עליו. מוצר נוסף שאני משתמשת בו לא מעט בשילוב, כשילוב במהלך הטיפולים באקנה, או בכלל כשהאור מגורה בכל מיני מצבים, זה המוצר הזה של שר קוסמטיק, שדיברתי עליו כבר לא פעם בכמה סרטונים, זה ה-D Herbal Medical Cream Forte, קרם אמבולנס נקרא, פשוט, כן, זה שמהו וזה התפקיד שלו. אפילו ילדים שנופלים, משפשפים, אני שמה להם את זה. אני נותנת לו לקוחות שהם בתחילת טיפול של אקנה, ככה לשבוע הראשון, איזו קופסה קטנה, ופשוט אומרת להם למרוח את זה פעמיים ביום, אפילו שלוש, במינון ממש, בכמות ממש קטנה, כי לא צריך הרבה ממנו. הוא מבוסס על תמציות של צמח הקנאביס, מחטא את האור, מפחית את הדלקת, ובאמת עוזר לחידוש האור, ולהרגיע את הדלקת הראשונית הזאת, כדי שיהיה לנו, כדי שגם אתם תראו, הלקוחות יראו את התוצאות בצורה מהירה יותר, וגם יקבלו ככה, הטיפול עם המוצרים האחרים יהיה אפקטיבי יותר. זה מה שאני עושה עם אקנה. כן, זו עבודה קשה, אבל אני יכולה להבטיח לכם שמי שמתמיד בטיפול, רואה תוצאות כבר ושיפור במצב כבר אחרי, בא לי להגיד שבועיים שלושה, כן. אחרי שבועיים שלושה רואים כבר שיפור ניכר. בשבועיים הראשונים יש כאילו התפרצות אובר, כי בעצם הגוף מנקה את עצמו והחומצות מוציאות את זה החוצה, כי הן סופחות את זה. אבל אחרי שלושה שבועות רואים את השיפור האמיתי ככה באור, ואני יכולה להגיד לכם שלקוחות באמת מתחילות לחיות מחדש, כי זה באמת משהו שמאוד מפריע וככה מאוד נותן ביטחון עצמי, שפתאום הפנים נראות טוב, אפשר להתאפר ואפשר ללכת בלי איפור, אז זה ככה מאוד כיף לראות את התוצאות, לראות אותם שוב מחייכות, זה כאילו משהו טוב קורה. בנוסף לטיפולים בקליניקה שאני מעניקה, אני גם מעבירה סדנאות בנושא לכל הגילאים בעצם, אבל יש סדנה מיוחדת שמיועדת לגילי העשרה על טיפוח האור, סדנה שבעצם שהוא מסביב לשולחן, בין 6 ל-8 משתפים, משתפות, ואני בעצם מעבירה לכם את הסדנה, אני מגיעה עם כל החומרים שלי, עם כל הציוד, ואתם עושים לעצמכם טיפול פנים בליווי אישי שלי, שאני בעצם מתאימה לכל אחד ואחת את המוצרים שמתאימים להם לפי מצב האור, מתנסים במוצרים, ואני מסבירה את החשיבות של כל שלב ושלב של איך לטפל נכון באור פנים בבית. ולסיום, כל אחד כמובן יכול לקנות באותו יום, לרכוש מוצרים במחיר מיוחד. אז אם אתם מעוניינים בסדנה כזאת או לארח סדנה כזאת לכם בבית, פשוט תרשמו לי פרטים למייל העסקי, יש לכם אותו בתיבת המידע, ואני אצור אתכם קשר ואנחנו נתאם לכם סדנה כזאת. סדנה חווייתית וכיפית, ולומדים ממנה המון ומקבלים המון טיפים.
שחוץ מזה שנכיר אחד את השנייה, איזה כיף. אז זהו, זה הסרטון שלי על אקנה, אני מקווה שמצאתם אותו מועיל, שלמדתם ממנו דבר או שניים. יש לכם שאלות כמובן על נושאים נוספים, יש לכם קרמים מסוימים שאתם משתמשים, אתם רוצים לדעת עליהם פרטים נוספים, תרשמו לי בתגובות. אם יש סרטונים מהסוג הזה נוספים שאתם רוצים שנעשה לכם, אז גם זה תרשמו לי. וזהו, נתראה בסרטון הבא. Love you guys!